טוב, אנחנו רוצים להתחיל את המבוא של ראש חודש חשוון. קודם כל אני מקדיש, היום עשינו אזכרה לכמה אנשים, ואנחנו מקדישים את השיעור קודם כל לאוריאל דוד, שיש לו מחר בר מצווה, הבן של משה הדהן, לשוש תמיר, יש להם הולדת מזל טוב גדול. ואנחנו מקדישים את ההרצאה היום, גם ההקדשה היא גם בבוקר, גם היום וגם מחר, קודם כל למרים, אמא של שוש, זכרונה לברכה, והאישה הצדקת רחל, של טוביה לוי, אמא שלו, ואבא של בנצי, משה, זכרונה לברכה, אבא של כרמית, רמי שושני, עשינו אזכרה היום, גם עשינו טוב. יצחק מאיר, אבא של יפית, רפואה, הצלחה ורפואה שלמה ליפית, אמרנו את כולם. ואנחנו מתחילים את התהליך. זהו, טוב. טוב. ככה, כשאנחנו מדברים על, אז לא צריך את זה, עזוב את זה. כשאנחנו מדברים על ראש חודש, חשוב להסביר את הדבר הזה פעם אחת. תחשבו שפעם לא היה כלום. היה עולם לא טוב. כל העולם לא טוב. ואז הקדוש ברוך הוא עשה 3 פעמים סדר בעולם. בבריאת העולם, אחרי נוח, ואחרי ממש שבועיים לפני יציאת מצרים. הוא עשה 3 פעמים בריאת העולם. הראשון, זה היה בריאה קולקטיבית. בריאת העולם. הוא הרס את העולם, היה מבול. בנוח, כן? השני, אחרי נוח, כתוב בפרק ח', פרק ח' י"ב, לא הוסיף עוד הכלל את האדם, והוא אומר שכל העולם ימי קציר, יום ולילה, חורף לא ישבותו. כלומר, הקדוש ברוך הוא שם את האחריות של העולם בתוך הטבע, אוקיי? אבל בטבע הקולקטיבי, הוא לא באמת עשה משהו ייחודי. רק אחרי הרבה זמן, ממש הרבה זמן, אחרי הרבה זמן, שממש היינו רגע לפני יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא בבוא, השם פוגש את משה, והוא אומר לו, אני עושה סדר חדש מחדש. הוא אמר לו, תדע לך, ראשי חודשים, החודש הזה לכם עוד חודשים. כלומר, זמן חדש. עד לפני זה לא היה זמן. היה כזה וואלה כל אחד מה שהוא רוצה. יום, לילה, בוקר, ערב. הקדוש ברוך הוא הטביע את הטבע, לא את הרוח. הוא אמר, לא היה כלום. טבע, לא היה שום דבר רוחני. נכון, היה אברהם, אבל לא היה באמת משהו שאפשר, לא היה עיגון, לא היה תורה, לא היה כלום. היה כאילו, אפילו כתוב על יעקב, עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. אז כאילו יש כל מיני רעיונות. אבל באמת, התהליך התחיל במצרים, אחרי מצרים. שהוא אמר לו, מדבר שם משה, החודש הזה לכם עוד חודשים. כלומר, הוא נתן לו את האפיון שיש בידול, יש זמן ואתה קובע. עכשיו, יש דיאלוג בגמרא, אני לא תדבר עליו, אבל יש דיאלוג, כלומר ככה, יש אדם נגזר לעבור זמן לא טוב. הוא לא מבין שיש זמן חדש.
כלומר, כאילו, כל הגזרה שתבוא, גם עברנו דברים קשים, והיינו חלק, בעמותה הייתה חלק מהדברים הקשים, זה השבועיים לא דיברתי עם אף אחד, הייתי בירידה של כל הדברים האלה, לא דיברתי עם אף אחד, הייתי מנותק רק לסגור את הדבר הזה, ורש לעזור לאחרונה הצבא וכל אלה שנהרגו, לעזור לכולם, להגיד דקה לפני שאני מסיים, שכולם, כל אחד ילך למקום שלו, לעלות מהר אותם, צ'יק צ'ק שלא יהיה אפילו טעות, ולהתקדם הלאה. אז כלומר, חשוב, אני אתן לכם רעיון. אם תבינו אותו, אז תוכלו להיחלץ בכל מצב. יש בריאת העולם הראשונה. כתוב, ראשית ברא את אלוקים 7 ימים. יאללה, סבבה. מעולה, טוב מאוד, קראנו את זה. היא לא צלחה. לא משנה, עץ הדעת, לא צלחה בקיצור. לא צלחה וזה הכל. ואז השם אומר, תודה רבה, אני עושה ריסטארט. הוא בונה פרויקט טבע, לא בלה בלה בלה. אין אף אחד, אין כלום. אבל גם כן, אלה שיצאו מהטבע, עשו בבל, עשו מלא בלגנים. היה המון בלגנים. ועד השם אמר, יצר אדם רע מנעוריו, אני שם לטבע שהוא יאכל על עצמו. קיץ וחורף, יום ולילה לא ישבו אותו. כלומר, שם התנאה מטורפת שנוסעים לבד. כלומר, הטבע, האלוקות, חיית עליו לפני אלפי שנים, וזה הכל. אוקיי. אבל אין לזה משמעות לנו. הטבע, תעבוד קשה, לך אוכלות, אבל לא יהיה לך אוכל. תודה רבה. רק אחרי שהיינו עבודים, היינו בלגנים, וחירות, סיפור מטורף, השם אומר למשה, תקשיב, יש עוד בריאה חדשה. חודש. כלומר, החודש לכם, לעם ישראל. הוא ככה אמר, לא נותן לאף אחד אחר. משה הוא יהודי, כן? ואז הוא שם התחלה חדשה. כלומר, הוא שם איזה התחלה חדשה לגמרי, הוא אומר, החודש לכם. ואז אדם הגיע לעולם עם המון תכנים לא טובים, כולנו כאלה, כך כולנו באים. הוא לא מבין שיש לו זמן שיכול לתקן. ראש חודש הוא סוף בקץ חטאותינו. לכן ראש חודש חשוב בשבילי. דרך אגב, ראש חודש הוא יום כיפור קטן. אתם יודעים שהמנחה שאתמול זה היה כמו יום כיפור קטן. מה אתה עושה ממש, אתה עושה עניינים, אתה עושה ממש עניינים, אוקיי? אז למעשה, בשעתיים או 3 או יום של ראש חודש, אתה מכניס זמן חדש לבלגן שלך. זה הכל. אוקיי? אבל זה לא פשוט, אשר תגבו אותם. כלומר, יש הרבה עניינים עם רבי עקיבא, יש הרבה בגמרא עניינים, החודש אתם קובעים. לא אותם אלא אתם. הוא הוציא את החולם, אתם קובעים. כלומר, אם רבי עקיבא שזה מישהו גדול אמר דבר כזה, אז נגמר הסיפור. כלומר, אז אתה קובע את החודש. ובאמת, עם ישראל, רבי יהודה הנשיא, קבעו את כל החודשים. עם רבן גמליאל, הלל השני, כאילו לאט לאט. אז כלומר, מה שחשוב, אני לא אגיד לך מה קרה, זה לא מעניין. חשוב להגיד, יש אדם בא לעולם, אדם הגיע לעולם. אם קיץ וחורף לא ישבותו, קובל עם טראומות. הוא לא מודע, אין לו מודעות שיש עניינים. הוא לא מודע. הוא בא לקח החיים שלי. כשהתחלתי ללמוד בחול, אז המאסטר סיפר סיפור מצחיק, אספר לכם אותו. אתה יושב, כולם יושבים, הוא מספר סיפור. ובצרפתית אומר, אתה יודע, איקות, פעם איזה מישהו הגיע לגיל 13, ואבא שלו אמר לו, תשמע, אני אשאר אותך לאיזה מישהו קוסם, והוא יגיד לך מה יקרה לך בחיים. טוב. הוא הולך אליו, אני אומר, בגיל 7, לך תאונה. וואי. בגיל 20 לך תאונה. בגיל 26 יהיה לך ניתוח קשה. בגיל 30 אתה תהיה גמור. והפסיק. בגיל 35 הפסיק. אז הוא אומר לו, אז מה המשך? תתרגל. כלומר, הקיץ בחורף זה הרגל. אוקיי? זה הסכנה. ההרגל זה אם כל רע. יש הרגל טוב והרגל לא טוב. עכשיו אדם צריך להגיד, מה זה הרגל טוב? שאתה בחוויה.
מה זה גאלו טוב? נגיד אדם, אישה הייתה עם מישהו, ונפרדו. אם היא עדיין איתו במחשבה, גאלו טוב. אדם מכר בית, אדם מכר אוטו, אדם לא יודע מה, עזב ארץ. הרגל שההרגל נשאר בלי המעשה. כלומר, שהאנרגיה נשארת בלי המעשה, הרגל לא טוב. לא טוב בכלל, אוקיי? ואז הזמן של ראש חודש, ראש בסוף יכול צרותינו. אתה תלוי בך, אתה במזל שלך, תלוי בך, אתה רוצה תעשה, אתה לא תעשה. כלומר, אתה קובע איך יראה העולם שלך. אם תבינו שאלפי שנים יש לנו יכול לצאת, יש לנו, אבל תלוי איך אתה עושה את זה. אתה כאילו צריך להשקיע מעצמך, אתה צריך לעשות הרבה דברים קשים. ואז היו חז"ל ועוד הרבה אנשים, עשו משהו מטורף, הם קטלגו את החודשים. הם עקבו אחרי חודשים, ואמרו, תקשיב טוב, הזמן של חשוון הוא שונה מתשרי. הזמן של ניסן שונה מאייר. אוקיי? הזמן של אלול שונה מתשרי. כלומר, הם נתנו היבט לכל זמן. ואז שמו לו, לא משנה שהם היו את ההוויה, לא מעניין. הם שמו לו קטגוריות. זה תעבוד. אל תעבוד על זה. כלומר, אל תעבוד על מה שהיה. לא טוב. רגע, זה מסוכן. תחשוב, אומרים לך, היה תשרה? אין תשרה? זרוק אותו לפח. תעבור עכשיו חשוון. מה אומרים לך? היית באירוע מסוים, היית נשוי, היית אישה, היה לך בעל, היה לך זה, עסקים, סיימת? אל תתקשר, אל תיגע בו יותר. אם אתה נוגע בו, אתה כמו פותח פצע, אל תיגע בו. תתבונן בו תוך כדי העשייה, אל תיגע בו. תוך כדי העשייה אתה מתבונן בו. כמו שנגיד, האנשים שלוקחים כל מיני דברים, ירושות, או עסקים, או זוגיות, או כל דבר. תתקדם תוך כדי זה, אוקיי? נמשיך. אמרת, לא צריך, אתה מתעקש. אני תמיד מתעקש, זה מה לעשות. יש שידור? יש? יפה. יש פה הרבה מומחים. שידור אין. לא, יש שידור. אבל הוא מכאן, הוא לא משם. אני לא אכפת לי, אני מדבר. אכפת לי מדבר. בוא נמשיך רגע. אוקיי? יופי. אז כלומר, מה החז"ל אמרו? תיקח את החודש הקודם, הוא כבר לא יעיל. הוא נותן, הכוח שלו נשאר, הוא לא יעיל. עכשיו בואו נדבר, אוקיי? ראש חודש תשרה, שהיינו בתשרה, הוא מלא דברים, הוא מלא מציאות של חיצוניות. יש לך סוכה, לולה, ויש לך את זה, ויש לך יום כיפור, ויש לך מלכות, יש לך מלא דברים. זה חיצוני. אתה מקריב 60 כמעט פרים, 70 פרים אתה מקריב, בכלל זה חיצוני, הכל חיצוני. יום כיפור וזה. שמגיע חשוון הוא ההפוך שלו. הוא ההפוך שלו. אין בו כלום. יש בו התבוננות פנימית. מי אני? מה קרה לי? איפה אני נמצא? לאן הגעתי? כלומר, אתה עושה בדק בית. אתה שם את הכוח של חודש חשוון, של תשרי, אתה לוקח את האסנס ובודק פנימית. מי אני? איפה התקדמתי? התקדמתי או לא התקדמתי? זה השאלה, זה הכל. אני מתפלל לכל הכבוד, התקדמתי או לא התקדמתי? זה הכל. התקדמתי, טוב, לא התקדמתי, לבדוק למה לא התקדמתי. לא משנה מה, לא בהרגשה. לא בהרגשה כולם מתקדמים. בהרגשה כולם כיף להם וכולם מתקדמים וכולם הכי טובים בעולם. הרגשה נעלמת, זה הוויה שנעלמת, הבינג נעלם. ואתה בתוך המציאות. ואתה עייף והגיע לאירועי אלוהים. ועכשיו, תראה, יש דיאלוג, אני מחפש דיאלוגים. יש דיאלוג בין משה לקדוש ברוך הוא. עם ישראל עומד רגע לפני ים סוף. יש ים, מה, פסיכים שיקפיצו למים למות? השם אומר למשה שיכנסו למים. עם ישראל אמרו לו, הכל טוב איתך, תגיד לי. יש ים, אנחנו טובים. ואז משה מתחיל לצרוח, מתחיל לתפוס כזו קריזה,
וידבר השם למשה, מה תצעק אליי? מדבר לישראל ויסעו. כלומר, תבוא מול, אין קיר באמת. אתה חושב שיש קיר. תקדם. הבעיה היא הרגל או תקרא אותך. הרגל אומר, אל תקרב. כי פעם נשרפת, נכון. בא שלמה המלך ואומר, 7 יפול צדיק. אנחנו לא יודעים כמה 7 יפול צדיק. כלומר, אתה עושה תהליך, תתכונן שכל צ'קרה, כל מבנה, יפרק אותך. לרסיסים. שמיים יודעים, כל פעם שאני בונה משהו חדש, עם שרי אלפים, אני מתכונן לכסי הבלגן. כי בשרי אלפים זה הסבל הכי גדול. שרי החדות זה כלום. ואתה יודע שכל פעם חלק נשבר. 7 יפול צדיק וקם. ולא יישאר. וקם. מתוך הנפילה אתה קם. עכשיו רגע, עוד הפעם, זה לא יודע אם זה קל. אנשים לא רוצים. יש 2 נפילות, אומרים, סתם עולם. יש עוד נפילות, סתם עולם. כלום. יש דיאלוג. אתה רוצה להצליח, יש פורמולה. מה אתה רוצה להיות יותר טוב בן אדם? תעבוד בזה. אתה עבדת בזה? תתכונן ללא, לא, לא, לא. לא, ועוד לא, ועוד לא, ועוד לא, ועוד לא, יגיע כן טוב. אם תקבל את הלא באהבה, הטוב יגיע. מה זה 7 יפול צדיק? שאוף זה בעשר? טוב, אם אתה מרוקאי אתה חייב להגיד דברים כאלה. אתה לא יכול להגיד, אם אתה מרוקאי אתה לא יכול להגיד זה הכל טוב. אתה חייב להגיד משהו. אני לא יכול להגיד, אני מודה, אני לא חושב שאני יכול להגיד כרב גדול, כמרוקאי, לא, צריך לזוק משהו, לא? אתה חייב להגיד, אני מרוקאי, אז אתה עושה, צועק. אבל שלמה המלך אומר, לא יתפוס. אם אתה רוצה, אתה צריך לבוא עם זה באהבה, בלי כעסים. קשה, בלי דיסקולים. קשה מה שהוא אומר, בלי כעסים, בלי פחד. פה הוא אומר דברים מטורפים, זה קשה. מי הוא עושה את זה בלי לפחד? מי שיש לו ניסיון. מי שאומר, אני יודע מה הפורמולה. זה הפורמולה. אתה רוצה להצליח? זה הפורמולה. אז לא תלך. כל מי שמאמן אומר, זה הפורמולה, אתה רוצה תעשה. קשה לך, תעשה באמצע, אל תלך, אל תמשיך. תלך, אתה יכול לצא החוצה. אבל זה לא נמצאתי את הפורמולה הזאת, זה לא שיש לי איזה מאות עליה. הגעתי את הפורמולה ופיתחתי אותה. שמתי לה גנים, אבל פיתחתי אותה, וזו פורמולה שקיבלתי את זה משלמה המלך, לא ממני בכלל. נתתי לה איזשהו אפיון של 5 הגנים, 7 צ'קרות, 12 מרידיאנים, פיתחתי אותה איך לצאת החוצה מזה. הבעיה היא שאם אני נמצא בכעסים, אני חייב בתוך הצ'קרה, בתוך הנפילה. זה המכה. מה ראש חודש? סוף בקץ לכל צרותינו. ואתה, תשמע, זמן חדש. על הצריך אין ברירה. אתה חייב, זה קשה, מי שעבר דברים קשים, אז זה קשה, מה אתה מדבר שטויות, מה אתה מעבל? אבל גם בנפילה הגופנית, וגם בנפילה, תשמע, אתם יודעים מה ראינו, מה השם הביא לפתחנו. ואתה חייב להתמודד עם כל אחד כזה. להגיד, אתה יכול. וזה קשה. עכשיו, למה? אם זה בנפילה גופנית, אז זה הכי קשה בעולם. אני עברתי לך מפה קיבינימט. אם זה בנפילה רגשית, אני לא שווה, יותר קל. אז תמיד הנפילה של השבע של הגוף יותר קשה בהרבה. אז ברור שזה שצריך לעשות בגוף, להוציא מהגוף, חייב עזרה. או קודם פסיכיאטרים או לברסיג, או להוציא את זה עם הגוף שלו. הוא חייב עזרה, לא יעזור כלום. הוא לא יכול להגיד, אין. הוא צריך להוציא את זה מהגוף שלו. אתה מוציא מהגוף, אחר כך לרגש, אחר כך החוצה. אוקיי? אז ראש חודש חשוון הוא החודש היחידי שיש לו את הכוח הזה. הוא ריק. יש לו כוח, תעצור רגע, תעצור עיניים, ותמשוך את הכל החוצה. עוד הפעם. אבל איך תמשוך החוצה? אני עשיתי את זה, בקיצור. תסמכו עליי, אני עשיתי את זה, בסדר? תסמכו עליי.
אז אם אני אומר לכם תעשו, כי אני עשיתי את זה, אז הכל בסדר. מה שאני לא עשיתי, אני לא יודע, היום ישבתי ככה כל היום. הייתי פה, הלכתי הבית, אמרתי צריך לנסוע למשרד, לא מי לקח אותי. הלכתי הבית, לא לי כוח. אמיתי, אין לי כוח. לא מצליח. אז אין לי כוח, בחיים השם לא יעזור לי בזה. תמיד אני אתקע עם זה. שנים אני אתקע עם זה. תלך לפה, למה צריך את זה? אין לי כוח. מה אני לא צריכים לאכול? לא צריך כלום, לא צריך כלום. אמיתי. אז השם לא יעזור לי בחיים. הוא לא יעזור לי בחיים. הוא יגיד, אתה לא עושה מאמץ, לא תקבל עזרה. בחיים. פיתחו, אבל אם אני, בוא אני אצא, אז אולי, לך תדע. אוקיי? כי כתוב, יחטא והשוב, אין מספיקים בידו, אין לא נותנים לו תשובה. אבל, אז כל אחד יש לו את הדברים האלה, אבל אם נגיד תעשו עבודה, אז אפשר להתקדם, אוקיי? יופי. אז יש לנו, אמרנו את הזמן. הזמן רק בראש חודש, לא בכל יום. לא בכל יום. זה מתנה של 24 שעות, ויש לנו 18 חודשים, ראשי חודש, לא 12. כי יש לנו יומיים, כמו השנה זה יומיים, כמו עכשיו. זה 18. אבל זה 12 חודשים, א', יש לנו עוד למד, אוקיי? אז יש לך יום, זהו. והיום אתה חייב לעשות פעולות של פחדת מהם. לא ללכת מול, כי אתה מקבל כוח. אנשים מפחדים מהכוח האנרגטי. יש לך יום כזה, הנה, תעשה, נכון, קשה תופת. עכשיו, מה זה יש פה? יש לנו, מה כתוב בברכה השביעית? ברור, מה זה השיבה בברכה השביעית? אשר ברא, ששון ושמחה, נכון? אגב, ששון זה משהו חיצוני. ששון זה משהו חיצוני, אוקיי? שמחה זה פנימית. יש לך שמחה פנימית של הבן אדם, אוקיי? אני שמח. אני לא צריך עזרים בשביל להיות שמח. אני לא צריך להיות כאילו. אז נגיד, כל תשרה זה ששון. יש לך את 4 המינים, יש לך מלא דברים, נכון? יש לך הרבה דברים. אבל מה נשאר מתשרה? זה אסנס. מה נשאר מתשרה זה אסנס. כלומר, כוח עובר. רגע, עכשיו פה צריך להקשיב לי טוב. זה קשה, אבל להקשיב לי. קשה מה שאנחנו נגיד, אבל תקשיבו לי. אפילו, טוב? בסדר? שמעת את זה, שתימד את זה כל מיני אנשים שאני מטפלתי בהם, כמעט הרגו אותי. משמעלים היה לי נשק, יורה בך. אמרתי, תיראה, ואתה לא הולך נשק. כאילו, עד כדי כך זה כאב תופת. תקשיבו. באמת זה עובד, אבל תקשיבו. נכון, בתשרה יש אסנס, גם בטראומה יש אסנס. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, מתוך האש, מתוך המשברים העמוקים, יש כוח שם, כוח חבוי. כלומר, אותו משבר, נגיד נפרדת, לא משנה ממה, נפרדת, לא משנה מה, ודברים קשים, יש שם אסנס. אבל אנחנו לא רוצים לנגוע בזה. אז יש מלא אסנס, אני לוקח את הכל, יש מלא אסנס. אז אותו אסנס, אותו כוח חזק, אז שמעתי אפילו לקחת אותו בשמחה. נכון, אבל אני חושב שאם אתה עברת בעיה, אתה הבעיה, מה אני עושה לך? אתה עברת בעיה. הססון שלך הוא ססונה, כאילו הססון שלך הוא לא טוב. כאילו יש לו עניינים. אז תיקח זה חודש חשבן, תיקח את הדברים הלא טובים, יש בהם כוח. יש שם כוח, אתה רוצה תקרא כ"ט בתהילים, אתה רוצה. יש בהם כוח, אתה עייף, תיקח עין א', לא משנה מה. יש בהם כוח. כלומר, אתה לוקח מהמשברים את הכוח והופך אותו לשמחה. זה קשה. כן, לכם דוגמה, אוקיי? נגיד זוג היו מאוהבים, נכון? מאוהבים, והם שמחים, ובלה בלה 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 בלה, נכון? זה נגמר בתרועת בלגן. ואני שונא ואני קשה לי. רגע, היה לכם אהבה? אסנס. בואו ניקח את האסנס. זה קשה. מה אתה השתגעת? או עסקים שנפלו. או מה שקרה במדינה. לא פשוט. לוקח את האסנס הזה, שהוא קשה. הוא קשה, כמו 2000 וולט, אתה רואה את כולך, יש לך אסנס ביד.
אז אני רוצה שבחודש הזה, עוד הפעם, לא כל אחד יכול, אבל אם מי שירצה, אני לא יודע, מי שירצה, המהות של החודש הוא לוקח את האסנס הטוב מהרע. הוא לוקח את הטמא מהטהור, והופך את טהור, אוקיי? כלומר, הוא לוקח את החלקים, ריח ניחוח של אדוני, הוא לוקח את החלקים, הרי כל טראומה פעם היה טוב מאוד, נכון? היה מעולה, היה כיף, נכון? ואז המשבר גרם לדברים לא טובים. זאת אומרת, צריך, אחרי שאתה מעכל והכל, תחזור למקום. אנשים לא מוכנים לחזור למקום. לא לבגד שלבשו, ולא לבית, ולא שלא יגעו, ושלא יבואו, ושלא יפחדו יגע להם. מלא. אבל זה חשבן. חשבן זה כאילו תהום, אתה מכל הכל צנורך, אתה יכול להוציא את הכל. זה כאילו, אתה יכול, תהום אל תהום, כל הכל צנורך. כל המשברים. עכשיו עוד הפעם, כל אחד ייקח למקום שלו. אחד לא נשואה, זה המקום שלך. אחד לא נשוי, זה המקום שלך. אחד לא עבודה, זה המקום שלך. אל תחפשו, אני תמיד מחפש קטגוריה בהווה. אני בחיים לא מחפש בטראומות שלי. מה ההווה שלי? מה אני מפחד היום? זה שלי. אני בחיים לא נוגע בטראומות שלי. נוגע בהם בטיפול ולא פה. מה ההווה שלי? זהו. זה ההווה שלי, פה אני עושה. זהו זה. אני תמיד, מה קשה לי פה? זה הריפוי. לא חושב כאילו, אנשים עושים טעות, שמעתי רדרסינג, אז איוון, הדבר שאמרה, תמיד תהיה בבינג, בהוויה, ביום, בשנייה, משם נצא, אל תלך אחורה, תלך להווה ומשם תלך אחורה. תלך, תשתה קפה ותלך אחורה. תעשה פעולה, אחרי כמה שנים, תעשה פעולה. אם אתה הולך אחורה בלי ההווה, אתה לא חוזר. אנשים לא חוזרים. נתקעים במעלה ולא חוזרים. כי הם לא יחזיקו בהווה. אני אלך להשיג את הבחורה בחזרה, אני אלך להשיג את הגבר שלי. כן, אבל לא תשיג, את יודעת, אבל בהצלחה, בסדר. בון וויאז', מה אני אגיד לך? אז כלומר, אתה צריך להגיע, למצוא עבודה תוך כדי שאתה מצוא עבודה, שאתה עובד. אתה צריך למצוא תהליכים תוך כדי שאתה עושה תהליך בהווה. זה מה שחשבן אומר לך, אתה רוצה להצליח? תחזיק בהווה, אבל מתוך שמחה. זה קשה תופת. קשה, אני פוגש פצועים, קשה תופת, אני פוגש פצועים, חיילים יפים, הכי יפים, אתה רואה, אתה אומר לו, תקדם. אז אני לוקח כוח להגיד לו דברים האלה. אני לוקח המון כוח, להגיד לו, תשמע, תעשה את זה. לוקח המון כוח. אבל אני אומר, אז אפשר, הכל זה אפשרי, אם אתה יכול לקחת את הכוח מהאסנס, ולהיות בהווה. כלומר, חייבה אומר לך, תשמע טוב. עזוב אותך מהכל. יש לך חודש ריק, שהוא גם מבול, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. דרך אגב, על החודש השני בכלל זה ביה, אבל לא משנה. אבל נגיד לו. אבל אם אתה נכנס בהווה, כלומר, אני חוזר, אם אתה עכשיו נפרדת, לא משנה מה, עבודה, אישה, לא יודע, ילדים, לא מעניין אותי מה. תחזיק בהווה. מה אני עובד היום? יש לי משהו, זה אני. אל תחזיק בטראומה. לעולם לא יוצא משם. אף אחד לא יוצא משם. אף אחד. זה משפט שאמרו לי ב-80 משהו שהייתי, התחלתי לראות על הברסינג. לעולם, מי שמחזיק בטראומה, היא תיקח אותו. היא לא יודעת שהיא תיקח אותו. אין לו, הוא חייב להחזיק בזמן. ראש חודש בזמן הזה, ואז מפה לפעול. ואז הצליח. זה חודש, זה כאילו החשבן. אל תלך לכאב שלך. נכון, יש כאב, והוא לא טוב, והוא קשה, והוא... נכון, מה אני אעשה? נכון. הכל נכון.
אל תיגע בו. תיגע בהווה, שתה קפה, תעשה פעולה. שתה מים, תעשה פעולה, משהו קטן, תעשה משהו קטן. ומשם תיכנס להווה, להבא, ואז תצליח. זה הרעיון של חודש חשבן. הופ, וואלה, הכל בסדר. שיהיה לנו כסף, נחליף את הכל. אז אני מסתכם. חודש חשבן מבקש ממך לנגוע בכאב. כי אין בו כלום. חודש תיגע בכאב שלך. תעשה אותו. אחר כך כבר חנוכה ואז זהו, אתה עולה למעלה. אין, היה תשרי חזק, היה כסלו, טבת יהיה חזק. יש לך איזה חודש משהו, תעבוד. ואז מה שאני עושה, מי שמכיר אותי, אני מדבר, אני כותב, מה אני צריך לעשות. ככה אני עושה. כותב, כל הזמן. מה אני צריך לעשות? איך אני לפי הכאב? נגיד למשל הדוגמה שאני עולה, אני לא יכול לשמוע כלום. אני לא יכול, כל דבר משגע אותי. לא יכול לשמוע כלום. כשאני עולה, אתה יכול להגיד, מה המצב שלומך? מה, באמת, כרגע, טק. אוקיי? אז כלומר, כל אחד שהוא כואב לו כי הוא עולה, הוא לא יודע אפילו. הוא לא פה. עכשיו, תחשבו שהענן זה טראומות. כל הטראומות שלנו בענן, הם לא פה באמת. אז כמו אתה עולה, אבל צריך להחזיק את ההווה. אל תגיד, אני מתאהב אותה, אני מתאהב אותו, אני לא רוצה. אם אתה מסתכל דרך הטראומות, חליק, כן, הוא מעצבן אותי, והיא שקרנית, והוא שקרן, וכולם נוכלים, וכולם גנבים, וכולם לא טובים. הכל שקר. אבל תהיה בודד. אם אתה לא רוצה אף אחד, אתה תהיה בודד. מה זה כן בודד? שאתה לא דרך הטראומות, דרך הענן, לא תצליח בחיים. אין לך, אבל צריך לראות, לכן הניקוי זה להגיד, וואלה, הוא אחלה בן אדם. כן, ככה בן אדם, מה אני אעשה? הוא בסדר גמור. אבל זה אפילו מתוך שלו בלשמה להגיד את זה. ואז תראו איך שחודש חשבן, הוא נותן איכויות. אני מסכם. ממליץ, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. בסדר? כל אחד עושה מה שהוא רוצה. בסדר? ממליץ. אין בו כלום חוץ מהענן של טראומות. שלא נגענו בהם. וכל אחד צריך להבין למה אין לי עבודה, משהו תוקע אותי. נגיד, אני עכשיו, תחשבו שאני הייתי עכשיו מנהל גדול. והייתי לשרי עשרות. אני בחיים לא אמצא עבודה. כי אני מסתכל דרך הענן. אז אף אחד לא יקבל אותי בחיים. אני רוצה, אין לי מה לאכול. אין לי מה לאכול, לא תקבלו אותך בחיים. זה לא תחת העמוד. זיווג. אדם היה עם מישהו הכי טובה, או מישהי, לא משנה, בלה בלה, הכי טובה. הוא הכי טוב. בוא תכיר, בחורה, אתה יודע, תכיר, אין סיכוי. כשאדם מסתכל דרך השכבות, אתה יודע שאין כלום, אתה יכול לתאר עליו, שאין לו קל בחיים, לא מעבר. כי האדם צריך להסתכל על המציאות. מה המציאות שלי? מה הנתונים שלי? ואז לפעול. יהי רצון באמת שזה חודש טוב, מחר בבוקר אנחנו עושים בו תפילה. ממשיכים לשמוע את כל מי שאמרנו כרגע ולברך, ואני חושב שמחר בבוקר יהיה תפילה חזקה. יהיה פה תפילה חזקה, ואחרי זה חופש. לא, אני צוחק. אז עוד דבר, אני אומר, זהו, מספיק. זהו, אני בא כועס מילה משמיים, מספיק. זהו, מספיק. היה לי כזה, עכשיו, אין לי תירוץ. אין לי תירוץ. יש לי בחדר, זה רוע. יש תמונה של עדיין חטוף. אז מי שאומרת לי, תוציא אותו. לא, זה נשאר כאילו, אתה יודע, כמו אלה של הבגדים. תשחרר את הבחורה, תשחרר את הבגדים. לא, אולי מחר נסתרח. אז אני גם רוצה קצת ככה עדיין להיות בחוויה אותי, אבל לא. אז זהו, נגמר וזה הכל, ובעזרת שנחזור לפעילות,
אני אחזור לפעילות כמו לחזור לפעילות. עוד פעם, הכל רגיל, לא קרה כלום, עוד פעם בלגן, עוד פעם עניינים, כל פעם כל הבלגן הרגיל. ותודה רבה לכולם. מחר תפילה. ומחר תפילה ב-5:30. 5:30 מי שרוצה. 5:30 מנחם